נושא נפח, מסה, משקל וצפיפות. דף מספר 1, מסה. מסה היא כמות החומר. מסה מודדים בעזרת מאזניים. יחידות מידה: מיליגרם, גרם, קילוגרם, טון. 1000 גרם שווה 1 קילוגרם. 1000 קילוגרם שווה 1 טון. לכל חומר, בכל מצב צבירה, יש מסה. מסה לא הולכת לאיבוד, מסה לא נעלמת בלי להשאיר זכר, ולא נוצרת משום חומר או חומרים שלא היו לפני כן. החומר יכול לעבור שינויים שונים, אך הכמות הכוללת של החומרים בכלי סגור, לפני השינוי ואחריו, נשארת קבועה. ההיסטוריה של המדע מלמדת על הצורך למצוא דרך מקובלת ומוסכמת להשוואת מסות. כך נקבע הקילוגרם התקני. 1 קילוגרם, יחידת המסה, נקבע תוך שאיזנו גוש פלטינה, מתכת מוצקה עמידה בפני החלדה, עם 1 ליטר מים מזוקקים, בתנאי סביבה של 4 מעלות צלזיוס ובלחץ של אטמוספירה 1. אם רוצים למצוא מסה של חומר, אך אי אפשר לעשות זאת באופן ישיר, אלא רק כשהוא נתון בתוך כלי או אריזה, יש למדוד את מסת הכלי ולהחסירה מהמסה הכוללת. מכשיר המדידה למדידת מסה הוא מאזניים. עיקרון המדידה: השוואת מסה ידועה למסה לא ידועה. שוויון בגובה הכפות מלמד על שוויון במסה.